דוד חיים, נועם הגדול יהיה. ישב זה לחיים. דוד חיים נועם, זה הכותו דוד מגד אליו, כשם שנכנס לבריא, כך מכונה שבותו רוב על המצוות שלו. שבותו רוב על המצוות שלו. ומעצים טובים, שאני רוצה לומר, אומר. לחיי אביו ולחיי אמו ולחיי הסבים והסבתות, חיי הדודים והדודות, לחיי המואל, חיי הסנדק, חיי הרב. השורש שירה לכבוד התורה, השורש שירה לכבוד התורה, מי פה יקר?